הזוהר הקדוש דף היומי, לומדים היום בעזרת השם, שיעור מספר 28 בהדרת זוטה. אנחנו באות מאמר זיווג זון, פנים בפנים, עוד קוף צעדי ב' באזינו. עוד קוף צעדי ב'. כתיב כי בחר השם בציון היא בא למושב לו. כד התפרשת מטרוניתא והתחברת במלכה אנפין באנפין. במה לשבתא. איתה ותקול אחת גופה, וכדן יטיב קודש בריחו בקורסי, ויקרא כולה שמה שלים, שמה קדישה. בריך שמה לעולם, לעולמי אלמין. קולין מילין סליקנה עד יום הדע. דייתה תרבהו לאלמה דעתה. ואשתה יתגליין, האחה, זכאיה חולקי. אחר שביער, בניין גר דאורות ונהי דקלים דדירנפין, שבזה נעשה זירנפין, ראוי לו לדעת נשמות כמובן בזיווג שלו עם הנוקבה, אז הוא מבאר זיווג זון פנים בפנים. הוא גדול, עכשיו צריך להגדיל את הנוקבה, למדנו שעל ידי הנסירה הוא מגדיל את הנוקבה, ואז בא בזיווג. עכשיו רוצים ללמוד את הזיווג, פנים בפנים עם הנוקבה, כדי להוליד נשמות. כתוב, כי בחר השם בציון, היווה למושב לו. היינו, אחר שהמלכה נפרדה מדבקות האחוריים, דיינו, בדרך של נסירה, ונתחברה בהמלך פנים בפנים, בליל שבת, זאת אומרת, אחרי שהייתה לעלייה למלכות, ונהייתה גדולה, ובא ונתחברה פנים בפנים, בליל שבת, ששבת זה עניין של עליית עולמות, נעשה הכל גוף אחד. הכל הכוונה היא, זירן פין ונוקבה. כמו שנתבהר שם. ואז יושב הקדוש ברוך הוא בכיסו, והכל נקרא שם שלם. שם קדוש, היינו י' כ' ו' כ', ברוך שמו לעולם ולעולמי עולמים. הוא אומר, כל אלו הדברים העליתי ליום הזה, שיתעתר בהם, אולי שאתעתר בהם, לעולם הבא. ועתה הם נתגלו כאן. אשרי חלקי עמהם, אומר רבי שמעון בר יוחאי. עוד קוף צדי ג' עוד קוף צדי ג' ראי מטרוניתא, קל התחברת עם מלכה, כל אלמין ברחן, משתכח ובחברתה דחולה, כמעט התחורה כליל ביטלתה ושירותה ביטלתה, כך כל אח, ובסיימה דחול גוף האח, אם מטרוניתא לא מתברכה, אלא בכלל הדתלת האלים, דין ונצח עוד יסוד. ונבסמה מתברכה, באתר דקרי קודש הקודשים לתתה. תכתיב, כי שם ציווה השם את הברכה. דעת טרן דרגין אינו לאלה בתתה. מלכה זו, כשמתחברת עם המלך, כל העולמות מתברכים ונמצאים בשמחה גמורה. כמו שהזכר כלול מג' קווים וההתחלה היא מג' דהיינו חב"ד, ככה כל כן, שגם הגוף הוא מג' חגת. וסיום כל הגוף גם הוא כך, שהוא נצח עוד יסוד. והמלכה אינה מתברכת, אלא בכלל של ג' אלו שהם נצח עוד יסוד, שזה היה האחוריים של הזירנפין שמהם היא נעשתה. אז הוא כלול מג' קווים, וגם היא כלולה מג' קווים. אבל היא בנויה מנצח עוד יסוד. למה? משום ששורשה
וזירנפין מתחיל במקום החזה, מחזה ולמטה. ועל כן אין לה מצד הזירנפין, אלא מחזה ולמטה שלו. ומתבשמת, ומתברכת, במקום שנקרא קודש הקודשים שלמטה, שהוא יסוד. כי הריחנפין והבבים הנקראים, קודש הקודשים שלמעלה. ויסוד ומלכות נקראים קודש הקודשים שלמטה. איפה למד את זה? כתוב עליהם, כי שם ציווה השם את הברכה, דהיינו בציון שהוא בחינת יסוד. שנקרא את קודש הקודשים, כי בית מדרגות הן למעלה ולמטה. שיש אותם גם למעלה וגם למטה. המדרגות הנקראות ציון וירושלים. שיסוד דמלכות נקרא ציון. ומלכות דמלכות נקראת ירושלים. וציון נקרא קודש הקודשים. אז הוא אומר לנו שמה שכתוב, שהמלכה מתחברת עם המלך, מתחברת איתו בבחינת היסוד. איך אנחנו נדע מהי דרך ההתחברות של הזירנפין עם המלכות? אומר, אנחנו נסתכל מה יש למעלה, ולפי זה נדע איך לעשות את הזיווג למטה. אז בואו נראה איך נעשה הזיווג למעלה, קופצת ידלת, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדבור. עד קופצת ידלת, ובגין כך לת רשות אלה מעל תמן, בר כהנא רבה, דעת המין סיתרת החסד, בגין דלא אילה הוא אתר דלאלה, אלא עוד יקרי חסד, ואין בקודש הקודשים, מבסמת נוקבה. מתברכי קודש הקודשים בגו, לגו אתר דקרי ציון, ציון ירושלם. תרן דרגין עינון חד רחמים וחדינה, ציון דכתיב, ציון המשפט יפדה, ירושלים דכתיב, צדק ילין בה, כמה דאוקים לה. ומשום זה, אין רשות להיכנס בקודש הקודשים שבעולם הזה, רק אל כהן גדול הבא מצד החסד. למה? משום שאינו נכנס למקום הוא של מעלה, דהיינו ביסוד המלכות הנקרא ציון, אלא אותו שנקרא חסד, דזירנפין. שום בחינת כהן גדול. זאת אומרת, מצד העליונים, מצד הזירנפין, אז חסד נקרא כהן גדול. זה כשאנחנו מדברים על זירנפין. אבל כאשר מדברים על העולם הצילות כולו, כהן גדול נקרא אבא ואמא, וכהן הדיוט נקרא ישות ו... ישראל נקראים זירנפין. אבל פה מדבר רק מזירנפין, לכן הוא קורא לחסד כהן גדול. תמיד הכהן הגדול הוא אותה מדרגה שהיא מבחינת חסדים מכוסים. בעניין הזה של זירנפין, אז החסד נקרא כהן גדול. אני מציין את זה פה כי במקומות אחרים כתוב קצת אחרת, במיוחד בתעס. לכן כדאי לדעת את הרעיון של כהן גדול. ונדע תמיד בכל מסגרת שהכהן הגדול הוא צד ההשפעה הגמורה, הוויתור על העצמיות בצורה מלאה. שנכנס, אותו כהן גדול, הוא נכנס בקודש הקודשים, ואז המלכות מתבשמת. וקודש הקודשים הזה מתברכת לפני ולפנים, שהוא המקום הנקרא ציון. ציון וירושלים הם בית מדרגות. אחד הוא רחמים, דיינו ציון, ואחד הוא דין, דיינו ירושלים. ציון לרחמים שכתוב ציון, במשפט תיפדה. במשפט למדנו, בשונה מצדק, למדנו שמשפט זה מבחינת רחמים. וירושלים אומר עידין, שכתוב צדק, ילין בה, שצדק למדנו, שזה מבחינת דין, כמו שהעמדנו. אז אנחנו מבינים שמצד הרחמים יצאה התורה כי מציון תצא תורה. דבר השם דבר זה מבחינת דין, מבחינת מלכות. ציון תצא תורה הוא דבר השם
מירושלים. אז ירושלים היא דין, אבל הדין הזה מתמתק אם מעורב בו ציון. דהיינו, אם יש זיווג בין יסוד ומלכות. אנחנו לא מבקשים רק צדק. צדק ומשפט אנחנו מבקשים. שהדין הזה יהיה עם משפט, עם רחמים. אולי היינו יכולים להבין את זה קצת יותר, אם היינו מבקשים שהדין יהיה לפי הנסיבות, לפי המסגרת של האדם, כשהמשפט הוא, כשהצדק שולט רק צדק, בן אדם הוא צריך להיות צודק, אז נוצר דין קשה. אבל אם הוא מבין את הקונוטציה, את ההקשר, את הרצון ללכת לתכלית, איך פעם היה פרסומת, אל תהיה צודק, יהיה חכם. יכול להיות שאתה צודק, אבל זה לא מתאים שעכשיו נפעיל את הצדק הזה, כי זה לא יביא לשום דבר, כי אי אפשר לפעול את הצדק בצורה מלאה. צריך לבדוק, לפעול אותו דרך משפט, כי אי אפשר לפעול את הדין השלם, אלא בדרך של רחמים. איפה המקום אם כך של הכהן הגדול שדיבר איתנו עליו? הוא אומר שהכהן נכנס בקודש הקודשים ואז המלכות מתבשמת. ואיפה היא מתברכת? בבחינת ציון שמה. רוצה לומר שאיפה הברכה? איפה מתחברים עם המלכות? בבחינת היסוד שהוא נקרא ציון. כי ציון מקבל את הכוח של החסד ומלכות מקבלת את הכוח של הדין. אז איפה מתחברים? מתחברים במקום החסד, שזה נקרא כהן, צד הכהן הגדול, שמי שמייצג אותו, המלכות שלו היא בחינת יסוד. או מקום הזיווג שלו הוא בחינת יסוד. גוף צדיה. עוד גוף צדיה, וכל תיוב צדיה תחורה לגבי נוקבה, אחר ובקרין אין לאו ברכה, ומתאמן נפקה ברכן לחולו על מין וחולו מתברכן, היה תאר יקרי קודש, וכל קודשים נדחו רעילין תמן, בהו דרגה דאמנה, יכולו עטיאן מרשע אילאה, דגולגל דדחו רע, מסיר דמוך אילאה, דשריין בבנגיד, היי ברכה בכל שיפה גופה, הדינו נעקרון צבקות. בכל אהו נגידו להתנגיד מכל גופה מתכנשי תמן, ועל די עקרון צבקות, לכל צבאות דאילאים ודתאים תמן נפקין, ואו נגידו בתר דתקניש תמן שר ילה, בהו יסוד קדישה, קולה חיברה, בגין כך יקרי חסד. והוא חסד, היי לקודש הקודשים נכתיב, כי שם ציווה השם את הברכה, חיים עד העולם. בכל תשוקת הזכר שהוא זעיר אנפין, אל המלכות הוא כאן בציון. דהיינו ביסוד. וקוראים אותו ברכה. למה? משום שמשם יוצאים ברכות לכל העולמות, וכולם מתברכים. מקום הזה, ציון, נקרא קודש, ובאמת שם זה מקום של קדושה. וכל הקודשים, דהיינו האורות הקדושים של הזכר שהוא זעיר אנפין, נכנסים שם במדרגה הזו שאמרתי, דהיינו בציון. וכולם באים מראש העליון דגלגלתא דדחורה, שהכוח הזה של ציון שהוא יסוד חייב להיות מחובר גם לדעת, שמשם מגיע הכוח לבחינת היסוד, דהיינו מגר דחיה דזעיר אנפין, שמדרגת חיה זה מדרגת ההולדה, נקרא גם לוד מצד המקומות. מצד המוחין העליונים השורים בו. וברכה היא נמשכת מן המוחין לכל עברי הגוף, שהם חגת, עד אלו הנקראים צבאות שהם נצח ועוד, שבפנימיות למדנו שהם בית בית חורה, שמחממים את הזרע, שכל אותו השפע הנמשך מכל הגוף, מתקבצים שם, בבית בית חורה, בנצח ועוד. ועל כן הם נקראים צבאות. משום שכל צבאות העליונים והתחתונים שבגימל העולמות ביה, יוצאים מהם, מנצח ועוד. ושפע הוא
אחר שמתקבץ שם בנצח ועוד, הם המשרים אותו ביסוד הקדוש. דיינו, לבחינת עבר ההולדה, שהוא, אותו מה שמשרים בו, הוא לבן, שנקרא חסד, שזה בחינת הכהן הגדול, דיינו הלובן, שנותן הזכר לנקבה. ואותו חסד נכנס לקודש הקודשים, לבחינת היסוד הנקבה, שכתוב, כי שם ציווה השם את הברכה, חיים עד עולם. לכן המקום הזה, או הזיווג הזה, הוא בבחינת קודש הקודשים. כמובן שצריך לשמור עליו, שיעשה הכל בטהרה. לכן כהן, לפני שהיה נכנס ביום הכיפורים לקודש הקודשים, אז היה קודם כל יורד למקווה, עולה ומסתפג, מסתפג הכוונה במגבת, ולאחר מכן רק כאשר הוא נקי וזך, אז יכול להיכנס לקודש הקודשים. דיבר פה על התיקון של הזכר בעניין. כמובן שצריך להיות גם תיקון לנקבה, אבל פה דיבר על בחינת הקשר של הזכר לנקבה מצד היסוד של הזכר, שצריך להכין את עצמו עם הדעת הראויה כדי לבוא לקודש הקודשים. דווקא בזיווג הזה מסיים רבי שמעון בר יוחאי את הדברים שהוא אמר בהדרזותה, והמאמר האחרון שנשאר לנו מההדרזותה הוא ההסתלקות של רבי שמעון. אנחנו רואים שגם בעל הסולם סידר לנו את התלמוד עשר ספירות באופן הזה, שהתחיל ממש מתחילת האינסוף, אבל אחר כך כשדיבר מעולם הצילות, מחלק י' התחיל מהזיווג לצורך לדעת זיר אמפין, עד שהגיע לחלק תדוו לזיווג של הזון, של זיר אמפין ונוקבה בגדלות, ומשם הוא עוד המשיך עוד קצת בחלק תדזיין, עוד לדעת אדם הראשון, שפה בהדרזות לא הגענו לזה, זה כתוב פה בקצרה, אבל סיפר לנו רבי שמעון בר יוחאי, הסוד הגדול של ההדרזותא זה השורשים שמייצרים את הזיווג של הזיר אנפין בגדלות, המוחין שלו, כדי לבוא לזיווג של זיר אנפין ולוקווה, שזה בחינת השיא. אבל זה כמובן צריך הכנה. מאמר האחרון אמר, הסתלקות רבי שמעון בן יוחאי. עוד קוף צד יבב. עוד קוף צד יבב. אמר רבי אבא לא סיים בוצין הקדיש על הימר חיים, עד אשתך חומי לא יבנה כתב נא סבן על מכתב תפה ולא שמענה. וזקיף נא רשע דינור אבא סגי, ואבא יכין נא להסתכלה על הדח הזדעזענה, שמענה קלה דקרה ואמר אורך ימים ושנות חיים וגומר. שמענה קלה אחרה החיים שאל ממך וגומר. אמר רבי אבא, רבי אבא, אנחנו זוכרים בתחילת ההידרה, אמר לו שהוא יכתוב. קם רבי אלעזר לאחוריו, והוא, רבי אבא לפניו, ישב וכתב רבי אבא את דברי רבי שמעון בהידרה הזאת. שונה מההידרה רבה, שכולם דיברו, כל החברים, אמר רבי שמעון בהידרה הזאת, אני אדבר ואתם תקשיבו. ובאו כל הצבאות העליונים להקשיב לדברי רבי שמעון בר יוחאי. אז אומר רבי אבא, לא גמר המאור הקדוש לומר חיים, עד שנשתכחו דבריו. ואני כתבתי וחשבתי לכתוב עוד. כך אומר רבי אבא, ולא שמעתי. לא שמעתי, פתאום נפסקו דבריו, ולכאורה באופן טבעי הייתי צריך להרים את הראש, לראות למה הוא הפסיק לדבר. הוא אומר, אבל ולא הרים אותי את ראשי. למה? כי האור היה גדול, ולא הייתי יכול להסתכל. והיינו בהסתלקות של רבי שמעון, היה אור עצום וגדול. שימו לב שכשמסתלק צדיק מהעולם, אז יש הערה גדולה. בתוך כך נזדעזעתי
שמעתי קול הקורא ואומר, אורך ימים ושנות חיים בגומר. אחר כך שמעתי קול אחר, חיים שאל ממך. דהיינו, היו דברים מופלאים בהסתלקות רבי שמעון מהעולם. עוד קופצה דיזיין. עוד קופצה דיזיין, כל היומה לא הפסיק אש המין בטא, ולאו אמן דמטי לגבי, ודלה יחילו דינורה באש אבא וסוכרני. כל היומה דפיל נא על הרע והגהנה. בתר דזיל אש החמינה לבוצין הקדיש הקודש הקודשים, דיסטלג מן אלמה, התעטף שכיב על ימיני ואנפוי חייכים. כל אותו היום לא נפסק האש מן הבית. אולי זה אחת הסיבות שמדליקים מדורות בל"ג בעומר, מה שמייחסים ליום פטירת רבי שמעון. אז כל אותו היום לא נפסק האש מן הבית, ולא היה מי שיגיע אליו, כי לא יכלו, מחמת שהאור והאש היו מסבבים את הבית. כל אותו היום נפלתי על הארץ וגעיתי, בכה. אחר שהלכה האש, ראיתי את המאור הקדוש, קודש הקודשים, שנסתלק מן העולם, שנתעטף. לא כתוב במה, כנראה בתלית, ושוכב על ימינו, ופניו צוחקות. דהיינו נסתלק בשמחה מן העולם. כפי שלמדנו בפרשת תרומה, לבטח התחבר עם השכינה הקדושה, שהיא האור הגדול שראו בהסתלקות שלו, שהיא באה והאירה את העולם. קוף צדיחת. עוד קוף צדיחת, קם רבי אלעזר ברא, ונטיל ידו ונשיק לון, ואנה להכריך נא אפרה דדחות רגלוי. באו חבריה למבכה ולהכילו למעלה, שרו חבריה בבכייה, ורבי אלעזר ברא נפיל תלת זמנין ולהכיל מפתח פומה. ומטר פתח ואמר אבא אבא, תלת אבו חדית חזרו, אשתה תנות חיבתה, ציפרן תסין, משתקה מנוק בן דה אמר אבא, וחבריה כולו שתיין דמה. קם רבי אלעזר בנו, ולקח ידיו של רבי שמעון, ונשק אותן. ואני, אומר רבי אבא, לכחתי האפר שתחת רגליו. רצו החברים לבכות, ולא יכלו לדבר. איך בוכים? אומרים קינה. מעלים מן, מעלים ביקוש. לא יכלו לדבר. התחילו החברים בבכייה, ורבי אלעזר בנו נפל ג' פעמים, ולא יכול לפתוח את פיו. אחר כך פתח ואמר, אבי אבי, ג' היו, וחזרו להישאר אחד. דיינו, ג' גדולים היו בארץ, שם רבי אלעזר ואביו רבי שמעון, וסבו מצד אמו רבי פנחס בן יאיר. ועתה נשאר רבי אלעזר יתום מזקנו, דיינו מרבי פנחס, ומרשב"י אביו, ונשאר אחד בעולם. עתה אחר שנסתלק האילן הגדול הזה, שתחתיו היו מטיילים חיות השדה, ובענפיו ידורו עוף השמיים ומזון לכל בו, שהצדיק ממנו בא השפע, הוא דולה את השפע לכל הנבראים, נמצא אתה שהחיות תנדודנה ועוף השמיים, שישבו בענפיו והשתקעו בנוקווה ים הגדול, והחברים במקום המזון שקיבלו ממנו ישתו דם. דהיינו, רק את מבחינת השאריות, שהוא מבחינת הנפש, שהדם הוא הנפש, במקום לקבל את ההערה הגדולה מרבי שמעון, כמו שהיה בעת חייו, שקיבלו ממנו את השדות הגדולים, והוא, הצדיק, הוא מקיים את העולם, אתה לא ניתן לקבל כלום. כך הייתה הרגשתו של רבי אלעזר
על האבדה הגדולה של אביו רבי שמעון. יש בזה סודות גדולים בדברים האלו, אבל לא בהיר לנו אותם פה. הזוהר הקדוש, בעל הסולם לא דיבר מזה יותר. אז אולי לא צריך לפתוח פה דברים שלא אומרים לנו. עוד קופצה דיטט. עוד קופצה דיטט. קם רבי חייא רגלוי ואמר, עדשת בוצין הקדישה מסתכל עלן. עשתה לה והוא עידן, אלא להשתדלה בעיקרי, קם רבי לזר ורבי אבא נטלו לה, בתיקרא דסיקלא. מן חמר בוביה דחבריה וכל ביתה וסליק רכין, סליקו בפוריה ולא השתמש בה. אלא רבי לזר ורבי אבא. קם רבי חייא על רגליו ואמר, עד אתה היה מאור הקדוש משגיח עלינו. אתה אין הזמן אלא להשתדל בעיקרו. דיינו, זאת המציאות. רבי שמעון הסתלק. אם אנחנו משתדלים בעיקרו, דיינו, אנחנו מוכירים את גדלותו בעולם ושומרים על מסורתו. ולהשתדל בעיקרו זה להביא אותו לקבורה. קם רבי אלעזר ורבי אבא לקחו אותו ממקומו, על מיטה עשויה כסולם. הנה רמז, מי שרוצה לראות יותר טוב. שם אותו על מיטה עשויה כסולם כדי להעלותו על מיטתו. ובלי סולם, בלי הסולם, אולי בלי בעל הסולם, אי אפשר להעלות אותו על מיטתו. מי ראה את בלבול הדעת של החברים? וכל הבית היה מעלה ריחות טובים, ריחות של גן עדן. העלו על מיטתו ולא נשתמשו בו, הכוונה היא לא שימשו אותו, לא אסור היה לגעת בו, אלא רבי אלעזר ורבי אבא. עוטרש. עוד רש, עד עוד ריקין ומרת ריסין, יחפר ציפורי ותרדה בו בני מרוניה, צבחין בקטירין, לחשיב ודלא התקבר תמן, ותרדה נפק פורי אבא סליג באווירה, ויש אבא להית כמה, שמו קלה אולו ועטו את בתקנה של הילולר דה רבי שמעון, יבוא שלום ינוחו המשכבותם. באו מקים ובעלי מגינים מכפר ציפורי, שרצו שיקברו אותו במקומם, ובאו ללקחו בכוח ובמלחמה. וגירשו אותם בני מירון, וצעקו עליהם בהמוניהם, שרצו שלא יקבר שם בציפורי, אלא שיקבר אצלם במירון. אחר שיצאה מיטה מן הבית, הייתה עולה באוויר, ואש הייתה לוהטת לפניה. שמעו קול, היכנסו ובואו והתקבצו להילולה של רבי שמעון. יבוא שלום, ינוחו על משכבותם. וזה מעמד נסגר של הסתלקות הצדיק. עוד רש א'. עוד רש א', קדה למרתה שמו קלה במרתה, זה האיש מריש הארץ מרגיז המלאכות. כמה פטרין ברקיע משתרחן ביום הדן בגינך דנה רבי שמעון בר יוחאי. דמרי משתבח בכל יומה. זכה חולקל אלה ותתה כמה גניזין אליים מסתברן לעלי התמר. ותלך לקץ ותנוח ותעמוד על הגורלך לקץ הימין. עד כאן היית רכדי של זוטה. כשנכנס אל המערה שמו קול בתוך המערה. זה האיש. מר איש הארץ, מרגיז ממלכות. כמה מקטרגים ברקיע נשקטים ביום הזה בשבילך. הוא עולה לשמיים ויש מקטרגים. וברגע שגמר את תיקונו וגילה סודות עצומים כאלו, אז זה ודאי אותם מקטרגים נשקטים. זהו רבי שמעון בן יוחאי, שאדונו משתבח בו בכל יום.
דהיינו תפיסת הבורא שהוא טוב ומטיב, שסודות הגדולים מתגלים בעולם בזכות רבי שמעון, אז אדונו משתבח בו. אשרי חלקו למעלה ולמטה, כמה אוצרות עליונים שמורים לו, עליו נאמר, ואתה לך לקץ, שזה מלכות, ותנוח ותעמוד לגולך לקץ הימין, לא לקץ הימים כמו שזה דבר רע קץ הימים, אלא קץ הימין. קץ, אבל מלכות מצד ההשפעה שנקראת ימין. עד כאן, הידרא קדישא זוטא. ברוך השם שזכינו ללמוד את הידרא זוטא. ואפילו אם המילים יצאו מהשפתיים של הידרא זוטא, גם צריך להיות דבר גדול ועצום בעינינו. ועוד שבזכות בעל הסולם, בזכות החברים, הצלחנו גם ללמוד פה ושם דברים יפים ונפלאים מהידרא זוטא, ואשרנו וטוב חלקנו שזכינו אפילו קצת להתדבק לרבי שמעון, שאפילו מהקצת הזה אנחנו צריכים להרגיש מתנה גדולה שקיבלנו. בוודאי כשאדם מקבל מתנה, ראוי להודות על מתנה זו, כל אחד בעזרת השם בדרכו.